נמאס לכם שאתם קוראים ספרים טובים שאף אחד לא מכיר? גם לתולע הספרים נמאס מזה. היום אני הולכת לספר לכם על ספר פמיניסטי ברמות. היום אני הולכת לספר לכם על הספר מוקסי. טאדאם! את הספר מוקסי כתבה ג'ניפר מתיה, ותרגמה לעברית מיכל אסייג. הספר יצא באנגלית ב-2017 ובעברית ב-2018, על ידי מודען הוצאה לאור. לספר יש 25 פרקים, 316 עמודים, הוא נכתב בגוף ראשון, הוא עולה 78 ש"ח, ויש לו כריכה יפה, פמיניסטית ובכללי מושלמת. חוץ מדבר אחד קטנטן. כריכה רכה, בלי סימניות. ועוד דבר אחד קטן, קטן אבל חשוב. לפי מידע מאתר מוסמך, הספר מתאים לגילי 13 פלוס. העלילה סובבת סביב ויויאן בת ה-17, אשר גרה בעיירה קטנה בטקסס, שבה הבנים של נבחרת הפוטבול מקבלים כל מה שהם רוצים, ויכולים להתייחס לאחרים ובעיקר לאחרות איך שהם רוצים, להטריד, להציק ולגעת. ואף אחד לא יעשה שום דבר בנידון, חוץ מאשר לחפות על הבנות בתיכון קוד לבוש נוקשה. ולוויויאן זה נמאס. ממש, אבל ממש נמאס. ויויאן מחליטה לעשות מעשה. היא כותבת גיליון מיוחד האומר שהבנים מתנהגים לא כראוי ושצריך להפסיק את זה. היא משכפלת את אותו הגיליון, מחלקת אותו בשירותי הבנות בחשאיות מרובה, ובכך מתחילה מחאה אנונימית שבה אף אחד לא יודע מי התחיל אותה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אני פמיניסטית. כן, כן, פמיניסטית. זה אומר שאני בעד השוויון לנשים ולגברים. זה ממש מרגיז אותי שיש בנים שחושבים שהם יותר טובים מאיתנו, הבנות. איך זה יכול להיות? הרי אנחנו שווים. בגלל זה ממש אהבתי את הספר. הספר הזה מעניין, רומנטי ופמיניסטי. למען האמת, אני נתקלת כבר חודש בספר הזה. באינסטגרם, בספרייה, בחנויות. לכן החלטתי לקרוא אותו. החלטה נבונה, לא כך? זה סוף סרטוננו להיום. אבל לפני הכל, תנו לייק, תירשמו לערוץ ותפעילו את פעמון. ותרשמו בתגובות אם גם אתם פמיניסטים או פמיניסטיות כמוני. כאן אני נאלצת לסיים את סרטוננו. ביי ביי!